במסגרת המתקפה האמריקנית נכבשה עיר הנמל אל-קסר סמוך לגבול עם כווית. כוחות קרקע אמריקנים ובריטים החלו לפעול שם הערב במקביל להפצצות מהאוויר. סדרת פיצוצים נשמעה סמוך לבנייני ממשל בבגדד. עדיין לא ברור אילו מטרות נפגעו. ההפצצה הכבדה הזו ההפצצה הכבדה הזו החלה בשעה 7 הערב, ולאחר כשעתיים נשמעו בבגדד צפירות הרגעה. עיראקים מדווחים שביום המלחמה הראשון נהרגו 4 חיילים עיראקים ו5 נפצעו. נושאות המטוסים, 72 טילי שיוט אמריקנים שוגרו לעבר בגדד וסביבתה. הטילים משוגרים מנושאות המטוסים שנמצאות בים התיכון, באזור המפרץ הפרסי ובים סוף. מנושאות המטוסים האלה ממריאים גם מטוסי ביון והפצצה שעושים את דרכם למערב עיראק. ובצפון עיראק הכוחות האמריקנים והבריטים פועלים לכיבוש העיר מוסול. צפירות אזעקה חזרו ונשמעו בעיר הזו בשעה האחרונה. גם כאן המטרה היא לשתק את עמדות הצבא העיראקי. והממשל בעיר מוסול, סוכנות הידיעות הצרפתית, דיווחה שבמקביל תקפו כוחות קורדים את העיר קירקוק בצפון המדינה צפון עיראק. הערב שוב נשמעו צפירות אזעקה בכווית לאחר שעיראק שיגרה מספר טילים אל הנסיכות במהלך היום. בעקבות שיגור הטילים נצטוו תושבי כווית לחבוש מסכות גז. מחשש שעיראק עשתה שימוש בנשק כימי. בנושא קרב האמריקנים ממשיכים מזה 4 שעות להמריא מבסיסים בגבול עיראק, כווית, במסגרת ההתקפה האווירית על עיראק, כתמיכה לכוחות הקרקע בפלישה. הכוחות האמריקנים בגבול עם כווית מתקדמים לכיוון עיראק. העיתונאי הישראלי היחיד שם שנלווה לכוחות הוא שליח חדשות 10 יגאל צור. הנה דיווח מעודכן שלו הערב מאזור הקרבות.